שלום לכם ובוקר טוב. תודה שהצטרפתם אליי לשעת עושר. בעוד 10 דקות נהנה יחד מכמה תרגילי ספורט שיעשו לכם את הבוקר. אבל לפני כן, שלום לדיאטנית קלינית מיטל גבע. הגיל השלישי, איך אנחנו מסתדרים עם כל עניין התזונה? אוקיי. אז בגיל השלישי, שהיום מוגדר כגיל 65 ומעלה, אם כי יש אנשים בני 80 שהם עדיין צעירים מכל הבחינות, ולהפך, אנשים בני 40 שכבר אנחנו רואים בעיות בריאותיות, אבל בגיל הזה, או קצת מעבר אליו, 70-75, חלות כל מיני בעיות וכל מיני שינויים. קודם כל, יש לנו את כל העניין הדנטלי. השיניים מתפקדות פחות טוב, אם יש בכלל שיניים. יש גם הרבה בעיות חניכיים בגיל הזה. שזה כמובן משפיע על מה שאנחנו אוכלים. בוודאי. זה בדרך כלל מתבטא בצריכה פחותה של פירות וירקות, שאלה הדברים שבאמת הכי קשה ללעוס אותם. תכף נדבר איך אנחנו יכולים בכל זאת כן לאכול פירות וירקות. יש ירידה במסת הגוף הרזה, שזה אומר שריר, עלייה במסת השומן, וגם הפיזור של השומן בגוף משתנה מאזור הגפיים, יותר לאזור הבטן. אנחנו רואים את זה יפה אצל קשישים, שהרגליים והידיים רזות, והבטן יותר גדולה ונפוחה. זה מקשה לנו בעצם גם על עריכת קניות אפילו, וזו עוד סיבה לזה שאנשים בגיל הזה הרבה פעמים נצמדים לאיזושהי תזונה שקל לקנות אותה וקל להכין אותה. אז מה התזונה הנכונה? לאיזה תזונה תמליצי לאנשים שנמצאים באמת בגילאים האלו? קודם כל, מבחינת פירות וירקות, לא לוותר על זה בקניות. אז מה עושים? כן, לעשות איך לא פעם, עושים? לעשות פעם בחודש אפילו קנייה גדולה, עם איזושהי עזרה. אם קשה לנו ללעוס את הפירות והירקות, אפשר לרסק אותם, לחתוך אותם קטן. יש כל מיני שיטות עדיין לאכול פירות וירקות. בישול זה גם בסדר, אמנם חלק מהוויטמינים מתפוגגים להם, אבל עדיין יותר טוב מלא לאכול פירות וירקות. שתייה של תה, שנפוצה מאוד בגיל הזה, מזיקה. בתה יש חומר שנקרא תנינים, זה אותו חומר שיש בירקות ופירות בוסר שעושה לנו את תחושת העפיצות בפה. החומר הזה גורם לעצירות, שזו גם בעיה נפוצה בגיל הזה. שלא לדבר על זה שתה משתן ואנחנו רוצים לשמור נוזלים בגוף, יש גם בעיה שאנשים מבוגרים שותים פחות ממה ש... נכון, נכון מאוד. בגיל הזה גם תחושת הצמה היא לא בדיוק תקינה, בן אדם יכול להזדקק לנוזלים, אבל הוא לא ירגיש צמא. וגם אחוז הנוזלים בגוף משתנה. תודה מיטל, אני לא משחררת אותך לפני הטיפ שלך בנושא הרזייה ושמירה על המשקל. אוקיי, אז הטיפ שלי קשור לקניות. האוכל בעצם מתחיל בקניות, וכשאנחנו הולכים לסופר, מאוד חשוב לא ללכת רעבים, מאוד חשוב לבוא עם רשימת קניות, ולא להיכנס למסדרונות בעייתיים בסופר.